I'm an albatross. I'm an albatross. מה כל האנשים כאן סנייפר פלייז, והיום אני בסרטון על מיינקראפט סוף סוף אני יכול לעלות סרטונים ושומעים אותי טוב, כי כל סרטון שעשיתי לא כזה שומעים אותי, וזה הזמן לעשות את הסרטון הראשון לערוץ, זה הכי טוב. אז פתחתי ערוץ חדש, כמו שאתם רואים. זה ערוץ, אני מקווה שזה יהיה ערוץ טוב. ולא ערוץ כאילו שלא ייתנו לו שום סאב. אני מקווה שאתם תתמכו בי ותצליחו ותעזרו לי להגיע לפחות 100 סאבים. אני לא מבקש כאילו שיהיה לי, אני רק רוצה להגיע ל100 סאבים, אבל זה לא שאני מבקש שתעשו את זה מהר. אני רק פתחתי את הערוץ וזה כבר נותן לי תחושה טובה, כי עשיתי משהו אחד. בהתחלה אתה צריך לפתוח ערוץ. אוקיי. אוקיי, אני מת. יאללה ביי. GG, אבל היה משחק טוב, משחק מעולה. כמו שאתם רואים, אני לא רואה אתכם ואתם לא רואים אותי. יאללה, על הראונד הבא. אוקיי, ואנחנו בראונד השני, אבל הפעם בטים. בואו ניקח את הקטע של הארמור מגולד שאני אראה לכם. פה תראו, אני מקבל כמעט פול גולד, רק חסר לי קסדה, אלמנט, אבל מי צריך אלמנט? סבבה. אוקיי, אני קיבלתי כמעט את כל הארמור, אבל אני מבין שהוא כבר פנה להם צפו לרוצה הארמור. איפה הוא? ככה אחי. הוא עושה את השיטה שאני תמיד עושה. בוא נראה אם הוא השאיר לי משהו או לא. אוקיי, יש פה סנורמיל. אוקיי. זה שאנחנו אכלנו בין פה זה לא אומר. אוקיי. וואי. טוב, טוב טים, טוב. איזה טים אדיר. אחד. איזה קיל. איזה קיל. וואי, אדיר. טוב טים. אני מעריץ של הטים שלי. יאללה. בינתיים לכל אחד יש קיל, ולכל אחד יש אסיסט אחד. אנחנו הולכים לנצח את זה. יאללה. לא. הם הורגים את שתינו. אוקיי, סטייפים לא. מקווה שהטים ינצח. טוב, ראונד שני. אז אני אנסה עד שאני אגיע או למקום ראשון או למקום שני, כאילו איך שאני אהיה כאילו בטבלה, עד שאני אגיע לטבלה ויעשה GG כמו בהתחלה. אוקיי, אז אנחנו
עם לוק אחד. לא משנה מה זה אכפת לי. עדיין מישהו, אוקיי, והוא נחמד אליי כי הוא נותן לי כל הצ'סטים, אני אתן לו את הארמור. אוקיי, אני רואה כולם בונים לאמצע, גם אני אבנה. אוקיי, אבל אחד בנה פה. אוקיי. איזה נוב. אוקיי. בוא ניקח אותו. מה? וואי. ראונד הבא. אוקיי. אק פיקסל. כן. יש פוקרים בפיקסל. למה קוראים לזה אק פיקסל? נו באמת, הטים שלי יצא. אין לי טים. נו באמת. טוב, וזה טוב, כי עכשיו יש לי את כל הארמור הפרו שלי. תראו, איזה ארמור פרו יש לי. וככה, ככה. קח את זה, שים את זה פה, וחבל שאין לטים שלי ארמור. לפחות שיהיה לי טים, אבל... וואי אחי, לא יעזור לך. לך תבכה לאבאלה. אוקיי, הורדתי להם הרבה מה-HP. יאללה, וואי, תוקפים אותי מלמטה. אחד, לא, וואי. וואי, היה טוב. ראונד הבא. טוב, נראה לי זה המשחק האחרון. אז בואו נראה אם אני נצליח לפחות פה. וואי. ואני איתו רוק הוא זף כל זה. לא צריך אותך. או שבעצם כן. לא, אוקיי. יש לי מה להרביץ. עם מה להילחם כאילו. בוטימייטס. כך וכך. הוא מביא לי חרם, אני אתן לו פיקקס. שיהיה לו משהו להילחם איתו. אוקיי, בטח. אוקיי, יש לו כבר חרב. אוקיי. איפה? הוא מת. יפה, מצידו למות. ואני אראה שלא אני אלך. הכי חשוב פה זה להסתכל לצדדים במפה הזאת. אוקיי. שיט. טוב, משחק אחרון. יאללה. אז תודה רבה שצפיתם. מקווה שתעשו לי סאב. ואתם יודעים מה? לא רק סאב, גם לייק. אבל אם לא אהבתם את הסרטון, תשאירו איזו תגובה קטנה שאני אעשה. שאם אתם רוצים אני יכול לעשות משהו אחר. אבל לא GTV.
אבל משחקים אחרים. אז מקווה שנהנתם. אז יאללה, ביי.